אהלן, בוקר טוב, יום שישי הגיע. אנחנו כאן נפגשים, תקשור כמה מילים שלי לגבי דברים שאנחנו עוברים. תואר כמו בכל שבוע ייתנו את נקודת המבט שלהם על איזשהו אספקט מסוים מהחוויות שלנו, מהחיים שלנו, שכדאי לנו להתייחס אליו. ואני אחר כך אוסיף עוד איזה כמה מילים. למי שלא מכיר, אני שחר, תואר זה השם של קבוצת הישויות שאני מתקשר. וזה מה שיקרה בדקות הקרובות, אני אכנס למדיטציה ואדבר אותם, נשמע קצת אחרת ואגיד כמה דברים. בואו נתחיל. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו באמצעי זה. לומר מספר מילים לבני אדם. במיוחד לאלו אשר הפחד שוטף אותם, ממלא אותם עד שלא נותר דבר. לכם אנו מבקשים להציע שהפחד אינו אומר אמת. והוא אינו תמיד מציג את מלוא התמונה. פעמים הפחד מציג חלק מהתמונה, פעמים אחרות הוא מציג תמונה הפוכה לגמרי מהמציאות. הוא אינו מציג את מלוא התמונה, וכדאי לזכור זאת. אכן ישנם קשיים בעולם זה וישנן בעיות, בהחלט. אבל אתם אינכם יכולים לדעת במאת האחוזים מה בדיוק יקרה. גם אנו לא, בהחלט לא. אנו יכולים לראות כיוונים, אבל אנו לא יכולים לראות בדיוק מה יקרה. איננו יכולים לראות בדיוק מתי יקרו דברים. העתיד פתוח, העתיד גמיש. בכל בני האדם ישנו החלק אשר קורא עתידו. זהו הפחד שלכם אשר אומר לכם באופן מובהק ומוחלט מה יקרה בעתיד. ואז בני אדם מתחלקים לשתי קבוצות, אלה שמחפשים קוראי עתידות מחוץ עליהם, שיגידו להם מה יקרה, וכאלה שמבינים שאי אפשר לדעת עתיד, שלא מאמינים שבכלל אפשר לדבר עם רבדים אחרים. ויש את אלה כמובן, אשר מכירים באפשרות לדבר עם עוד רבדים, אבל גם מבינים שלא ניתן לדעת בדיוק מה יקרה ומתי. המשותף לכולכם הוא שבכולכם קיים קורא עתידות, מעין נביא שכזה, נביא זעם, נביא פחד, בהחלט. אנו מציעים להטיל בו ספק בנביא הזה, לא ללכת אחריו בעיניים עצומות. הפחד אינו דובר אמת, הוא אינו מראה את כל התמונה אם בכלל. ישנן אפשרויות שאינכם תמיד יכולים לראות. בהחלט. ישנן התפתחויות שיכולות להתממש, שאינכם יכולים לראות. אז במקום לעסוק באובססיביות בעתיד, להיכנס לחרדה מפניו, או לקוות אליו, אנו מציעים שתפנו את תשומת הלב אל ההווה, אל מי שאתם עכשיו, ופעם אחר פעם תגלו מה אתם מרגישים ומה אתם צריכים, מה אתם רוצים, כיצד אתם יכולים לעזור לעצמכם, איזו עזרה אתם צריכים. תשומת הלב לעצמכם, התמיכה שלכם בעצמכם, העזרה שאתם יכולים לקבל, הריפוי שאתם יכולים ליצור, הם הדברים המשמעותיים שיכולים לשנות את הנתיב בו אתם הולכים לטובה, גם אם כעת זה אינו נראה לטובה כלל וכלל. אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום. טוב. מה אומר ומה אגיד.
זה מעניין, יש כמה מאפיינים לפחד, תואר דיברו על אחד מהם, ואני רוצה רגע למנות אותם. אז קודם כל, הפחד תמיד צועק, הוא תמיד חוזר על עצמו, הוא תמיד מדבר על העתיד, על מה שלא יקרה, שלא יצליח, שלא אפשרי, הוא תמיד מדבר על מה לא, בתוך העתיד, והעצה של הפחד, היא תמיד לוותר. לוותר על מה שאנחנו רוצים, על מה שאנחנו חולמים, לוותר על רצונות, על תשוקות, על חלומות, לפעמים לוותר על החיים עצמם. כי אין סיכוי שאנחנו נוכל לחיות כמו שאנחנו רוצים. אלה המאפיינים של הפחד. יש לו 5 מאפיינים. חשוב להכיר את זה, כי זה רגש סלש קול בתוכנו, שאנחנו הרבה פעמים מאמינים לו. ואנחנו לא שמים לב שזה פחד. וגם כשאנחנו שמים לב לפעמים, אנחנו עדיין חושבים שהפחד הוא אומר אמת. אבל כמו שתואר הדגישו במסר הזה, אף אחד לא יודע עתידות, גם לא המתקשרים. אז למה לקורא עתידות בתוככם אתם מקשיבים בכזו נאמנות? מקשיבים אתם. גם אני, כן. אני באותה סירה. מאמין לפחדים שלי לפעמים בטירוף. אז זהו, זה התזכורת להפעם. תזכרו לקחת את הפחד בערבון מוגבל. אנחנו לא יודעים הכל. בטח ובטח לגבי העתיד. אנחנו לא יודעים הכל. זהו, זה המילים שלי להפעם. תודה שצפיתם. אנחנו ניפגש בהמשך הדרך. ביי ביי.